שלנו מישהו? יש משמאל, קבוצה של שניים. אחד מאחוריים. הם ירדו פה. ירדו פה. בוא נרד איתם, בוא אחד נרד. ירד. הנה הוא פה. לא לכיוון שלנו. מישהו אחר? כן, כן. היה, אתה תגיע גם. כי הוא בבניין. אני מגיע מהצד השני. איזה בניין? זה. אצלי, הוא אצלי. אני בא מהצד השני. אני מעלה על הבניין. אחד יצא. זה אלה שאני אחד עליי. איתם? הרגתי אותו. יופי. יאללה, זה האזור שלנו. לא, יש קבוצה בסאמיט. כן, כן, בסדר, האזור הזה. כמו העוף הנחמד הזה שפגשתי עכשיו. איזה כיוון אנחנו הולכים? נדרור פה רגע? רק מה אני אומר? נדרור פה בתחנת דלק, סקו בעד. סאקו, חייבים בוא להשתמש בדבר זה. הזה. מישהו רוצה את זה? מה זה? סיקס פורמה. כן, אני רוצה. כאילו, תחנת דלק. הופה, פה. מה זה? עליך כאילו? כן, כן, בן אדם פה, בבית הזה. כל הקבוצה נכנסת שם. וואלה. כן, אני רואה. אחלה. ראיתי עכשיו. אוי, למעלה אחד, שיט, אני מבין. Teammate down. על השלט. הכל טוב, אחורה, הכל טוב. זה האיטלקים. מישהו מגיע מפה. כן, אני רואה. מישהו יורה עליהם משם. לא, מאחורה. ספיידר מאחורה, מאחורה. מאחורה. חמומה. אוי שיט, נתן כן, לו. כן, ראיתי. מורפיוס, יש שם בן אדם. אני יודע, אני שומע אותו רץ עליה. פנימה! אוף! ברברה. אנחנו משחקים לבד פעם. יש לך קומפלקס, לאן יש ללכת? אין פה כלום. זון בסאמיט. זה מזון בסאמיט, אבל בינתיים אין פה שום לוט. לא, בסדר, אני רק אומר. כן. לא בטוח שהוא נראה לי, בסאמיט, אז אבל... כן. נראה לי שכן. אני איתנו החורבן הזה שאני לא פגעתי בו עכשיו פגיעה אחת אפילו. זה בילי האיטלקי. לא מבין את זה. למה זה לא פוגע בו? סקו בננה מי שצריך. הם פגשו בו את הקבוצה השנייה או לא? כן. אני לא שומע ריריות. זה הפסקת אישום. בן איפה הם? אני רואה שם.
אתם? אני הלכתי להביא ציוד לקרב האחרון. אפס. נלך דרך הסאמית. נעלה מפה לסאמית. אבל אין פה תיקים. בוא, יש פה, איפה שאני, יש פה הרבה לוט. כאילו... אם אתה לא להתמעלה כי הם כבר יכולו לזוז שם חבר'ה. אני לוקח את כל התחמושת. אם יש איזה אדום אני אדום גם אני מחפש, כן. יש לי 5. יש לי עוד זמן עד שיעזור להצטמצם. יודעים שאין אף אחד בסאמית או שאנחנו לא יודעים? כן, אני רוצה שנעלה כבר אבל לסאמית. בוא נעלה. תעלו, אני מגיע. אני סיימתי. סיימתי שופינג. שאין פה איזה מישהו מאחורה כבר שמתקמפר. איפה אני רואה סנאפריסטים? אני רואה שם על הגב. למה היה איתה? חברתי בו. עכשיו הוא יודע, הם יעזבו את הקרב. הכי טוב, שיהיו פינץ'. לא, עכשיו הם לא יהיו פינץ'. למה הנה? לפני, הנה הם פה. חובש את הבגד של דף נייט, אבל אני מפחיד אותי. למה אתם לא ביחד? לא יודע, אתה יודע, אמא שלו כל הזמן יורדת עליי וזה לא מסתדר. טוב, יש מאחוריי לדעתי אנשים. הופה, פה למטה, פה למטה. אייל. מה אני יכול לעשות משם? רואה איפה אני? מהצד. יש פה גם מישהו שבא. יש מישהו בא שם, אייל. שימו לב. בוא אייל. איפה? אני רואה אותו. היי. סימנתי לכם. נעבור מתחת כל זה. אני גם אמות. יש פה 3. ראיתי את ההוא שהיה שם. נשאר שם אחד, כן? אני רואה את זה. זון שלי. אלופים. יש פה הכללות. לוקח אותו. עוד 3. יש לי, לקחתי עכשיו. אני צריך תחמושת לא פה. רגע, אני אגיד לך כמה יש לי. יש לי 5 שזרקתי. לא, מה, אתה קבוצה טובה? אני הולך לפה. לקחתם להם את כל הלוט? כן, לא היה הרבה. חוץ מהאורב הסגול לא היה שם איזה משהו מרשים. רימונים יש? יש שם אחד, כן. לדעתי יש אנשים מאחורינו, כן? שימו לב. אפשר שאני אעשה פה בדיקה אם יש פה קבוצה ואז אני אבוא אליכם. רק בלי למות, כן? כן. לא נעים. הנה, פה. צביקי? צביקי פה? צביקי וקפטן? קפטן בחוץ? יופי. כן, קפטן בחוץ. אוקיי. הוא פה. כן. צביקי פה מצד שמאל, כן.
אתה ישראלי? כן. למה? חבר שלך רואי ליצן אותו. פה למעלה. ראיתי אותו. כן, אני מחפש. נתתי לו 148 לחבר שלך ליצן. בום, טוב, אני אסיים אותו, אני אנסה. הנה פה אחד לידי. רגע, רואי. לידי תסמן, טפינג. 87 על הליצן. רואי, תבנה. לא, Teammate down. אין לי בילדים. רואי, אתה הולך לבד. לא, כי אומר בא עליי, פה אומר אחד, עליי. מזל שהלכתי אליו. בוא אליי, בוא אליי. בוא אליי. אין בעיה. קח בננה ונשק. בננה. נתתי לו 87 ללבן. Thank you. אנחנו לא בזון, כן? 87. טוב. חייבים לדחוף לשם. אני אקח את הזונים, יש להם פה זונים, אפשר ככה לזרוק להם, הם פה. יש לנו פה אחד. תדחפו. סתם עושה רעש. לא מעסיק אותנו. תדחפו, סתם מעסיק לא אותך, תדחפו. איך אני אדחוף? לאן? הוא דחוף אני מת. טוב, בואו נדחוף. איפה הוא? שם, רואי, תזהר. רואי, תזהר, הוא שם. אוקיי. הוא חלש, הוא חלש. ביחד, הכל טוב, בוא ביחד, ירייה אחת. הכל טוב. ראיתי, הוא ירייה. עומד פה. באמת יופי. עוד אחד. טוב, יפה. זהו. יפה מאוד.